תודה שחזרת. אז היום בסרטון נדבר על הנושא השני, והוא התאמה בין הבגדים, יצירת שילובים מעניינים ותחושה שיש גיוון. אז אחרי שהבנת מהו מבנה הגוף שלך, הגיע הזמן להבין איך להתאים את הבגדים. הבגד משפיע על היחס שלנו כלפי עצמנו ועל איך שאנחנו מציגות את עצמנו בחוץ. ככל שנרגיש יותר טוב ממה שאנחנו לובשות וככל שנהיה מחוברות ללוק שלנו, נוכל להרגיש את הביטחון העצמי עולה, ובהתאם הסביבה תקבל מאיתנו את האנרגיה הזו ותחזיר לנו אותה בדמות מחמאות. לכן, חשוב מאוד שההתאמה של הבגדים שאת עושה תהיה מבוססת על האישיות שלך, ולאו דווקא על החוקיות של הסטיילינג או על דברים ששמעת מחברות או לפי תמונות שראית ברשת. קודם כל, תהיי את. תפתחי עבור עצמך את הסטייל האישי שאת רוצה. ואם את מרגישה שאת קצת מתקשה לעשות את זה בעצמך, אני פה כדי לעזור לך. אז בואי נחזור להתאמת הבגדים. אני חושבת שמבין כל הנושאים שמעסיקים נשים, זה באמת אחד הנושאים היותר מדוברים. העניין הזה של התאמת בגדים זה משהו שמתרחש כל הזמן. זה לא קורה בבום ולא לפתע ופתאום את יודעת לעשות שילובים. לכל אחת יש את השילובים שהיא אוהבת ומתחברת אליהם, כי זה בעצם מצביע על סגנון הלבוש שלה. הדגש כאן הוא בעיקר על מה שאת מתחברת אליו ומתאים עבורך ועבור סגנון החיים שלך. אם אני רוצה לתחם את התאמת הבגדים לכמה כללים מסוימים, אפשר לומר שיש 5. הכלל הראשון נקרא צמוד רופף. במקרה הזה יש להבין את המינון והאיזון בבגדים. כבר אמרנו שאיזון זה העיקר בחיים, אה? אם לדוגמה בחרת ללכת עם חלק תחתון צמוד, כדוגמת מכנס או חצאית, את תרצי שהחלק העליון שלך יהיה מעט יותר רחב. לכן, הפריט שתבחרי לשים בחלק העליון יהיה מעט רחוק מהגוף שלך, לא צמוד מדי ולא רופף מדי. מומלץ כדי ליצור הדגשה למותן וכדי להכניס אווריריות ללוק, להכניס את החולצה לתוך המכנסיים או החצאית ולמשוך את הבד טיפה למעלה, כלומר לעשות בלוזון. זה נותן כלילות נעימה כזו לכל האוטפיט. הכלל השני הוא הגדרות של מבנה הגוף הספציפי שלך. דיברנו על זה בסרטון הקודם ואני אחזור על זה גם כאן. להתלבש ולהכיר את מבנה הגוף שלך זה דבר חשוב בעולם הסטיילינג, ובדרך שבה את רוצה להציג את עצמך ולהתאים לעצמך את הבגדים שלך. אבל, כי תמיד יש איתי אבל, את לא חייבת להיצמד להגדרות המבנה גוף כאילו זה התנ"ך האולטימטיבי. זה כלי בסופו של דבר. הוא מאוד עוזר והוא מאוד מכוון. אבל אם לצורך העניין ראית סמלה שהיא לא בדיוק תואמת את מבנה הגוף שלך, כי אין לה מותן מודגשת, את יכולה לייצר את המותן הזו בדרכים אחרות. בגלל זה חשוב להכיר את התכנים של כל מבנה הגוף, ולא רק את שלך. כי הכלים שבכל מבנה גוף יכולים לתת לך רעיונות איך להתלבש בצורה מגוונת יותר. הכלל השלישי זה כלל של נוסחאות או תבניות לבוש. אם את מרגישה שאת מתקשה יותר בבחירת הבגדים ובסוף את נופלת כל פעם לאותו סגנון ואת מרגישה שאת נראית כל הזמן אותו דבר, את יכולה ליצור עבור עצמך נוסחאות לבוש. מה זה בעצם אומר? שאת יכולה לרשום כל מיני נוסחאות של לוקים שאהבת או שראית באינטרנט או אפילו על בובות בחנויות. התבניות האלה הן ישמשו אותך לאבא ברגע שתרצי ליצור לעצמך לוק חדש ולהתאים בגדים. בואי ניקח דוגמה. הלכת לקניון וראית שעל הבובה בחנות שמו חצאית קצרה, מגף עד הברך, סוודר גדול, מעיל ארוך עד הקרסול, שרשרת, כובע ותיק. הנה, זו הנוסחה שלך. ככה את אוספת לך כל מיני נוסחאות ותבניות שאת מתחברת עליהן ופשוט מנסה. זה גם מה שמביא אותי לנקודה הבאה. הכלל השלישי זה להתנסות ולא לפחד. כדי לראות מגוונת יותר ומעניינת יותר, זה לא עוזר רק להתלבש לפי מבנה הגוף שלך. זה טוב, ללא ספק. אבל כדי להרים את הלוקים שלך והנראות שלך, את תרצי ליצור עבור עצמך ארון מגוון ומעניין. זה לא אומר שאת צריכה לברוח מהסגנון והסטייל שלך ופתאום להתלבש בצורה גותית כשאת מתלבשת בדרך כלל ומתחברת לסגנון רומנטי יותר. ממש לא. זה פשוט אומר שאת יכולה ליצור ערבוביה בין שני הסגנונות. זה יכול לבוא לידי ביטוי בתכשיטים, תיקים ונעליים, כדי שזה יהיה קל יותר בכל המסגרת הזו של האקססוריז. לדוגמה, אם את בדרך כלל בסגנון לבוש רומנטי ופרחוני, קליל וזורם, את יכולה לשלב תיק עם ניטים או עם שרשרת עם שיניים בולטות, ואפילו נעליים עם קריצה לכיוון קצת שונה ממה שבדרך כלל את הולכת איתו.
זה ייתן לך את האפשרות להיראות אחרת ומעניינת יותר. ועוד דבר, לא לפחד. ראית את הסרטונים שלי והבנת שבא לך להתנסות ולהתחדש בפריטים חדשים שלא ניסית בעבר או שלא נתת להם הזדמנות בארון שלך? יש מה לעשות. אז מה עושים עכשיו? אם נגיד את חושבת שלא מתאימות לך חצאיות, שזה שטויות במיץ, כי באמת שאין דבר כזה, אז תגידי לעצמך, אוקיי, עכשיו אני עוזרת אומץ ומנסה. יוצאת מאזור הנוחות שלי ומודדת לי חצאית. תזכרי, את רק בתא מדידה. כלום לא יקרה אם תנסי בגד שהוא שונה מהרגיל שלך. אף אחד לא יראה ויגיד, אוי, מה את עושה? את לא בסדר. אני ממליצה לך לנסות את הבגדים החדשים, לצורך העניין החצאית, עם לוק שלם, כדי שלא תרגישי שזה תלוש מהמציאות. תחשבי לאיזה פריטים החצאית הזו שאת קונה או מודדת, אלא איזה פריטים בארון שלך הם יכולים להתאים. לאיזה סיטואציה את קונה את החצאית? האם זה לעבודה או לאירוע מסוים? כשאת נכנסת לתא מדידה, קחי איתך גם חולצה ונעליים שיתאימו לאוטפיט הזה. ככה תוכלי לראות את הפריט בדרך שבה הוא אמור להיראות, בעצם כחבילה כוללת שנקראת לוק. אני מזמינה אותך להתחיל להתנסות ולא לחשוש מצבעים חדשים, משילובי סגנונות, מבגדים חדשים שלא ניסית מעולם. אופנה זה כיף וסטיילינג זה כיף. זה באמת באמת לא חייב להיות כזה מורכב. הכלל החמישי הוא לוקים של שכבות. במיוחד עכשיו כשאנחנו נכנסים לחורף, יש לנו המון אפשרויות לשחק עם הלבוש שלנו בקשר לשכבות. אז נכון שאומרים שכל המוסיף גורע, אבל הכלל הזה לא תמיד חל בסטיילינג. בעיקר כשהלוק נראה די רגיל וקצת משעמם. תחשבי על זה רגע, זה היה נראה הרבה יותר טוב אם היית שמה מכנס וחולצה וג'קט מאשר רק מכנס וחולצה. הרי אין בזה יותר מדי אמירה, ובשילוב הזה של הג'קט את עושה את הפיין טיונינג הזה של הסטיילינג ונותנת את האמירה שלך בתוך הלוק שבחרת. ואני יודעת שלפעמים לא כזה קר פה והמעיל או הג'קט שבחרנו נראים לנו יותר מדי למהלך היום. אז ההצעה שלי אלייך היא בעצם לשלב עוד שכבה. ליצור מצב שיש לך מעין בקאפ בתוך הלוק שלך. נגיד, חצאית מקסי משולבת עם גופייה מגניבה, מעליה וסט קטן וג'קט לקור של הבוקר ערב. אם חם לך במהלך היום, אז את פשוט יכולה להוריד את הג'קט או הקרדיגן שבחרת, ואת עדיין נשארת שיקית בגלל השילוב הזה של הווסט. והאמת שגם אם תורידי את הווסט, את עדיין תראי מעניינת, כי בחרת לשים גופייה מגניבה שמשתלבת עם כל הלוק שלך. אז כמו שאמרתי, התאמת בגדים זו מלאכה שמתמחים בה כל יום מחדש. בכל יום מחדש גם אני חושבת על שילובים חדשים והתאמות חדשות שאני יכולה לעשות עם הבגדים שלי. ככה אגב, זה גם מאפשר לי להבין אם יש משהו שחסר לי בארון שיכול לעזור לי לשדרג את הלוק. אז stay tuned, כי בסרטון הבא אני אסביר לך מה זה כל העניין הזה עם צבעים, ואיך אפשר להבין מה מתאים לנו, ואיך אפשר לשלב אותם בתוך הארון שלנו. מחכה לראות אותך בסרטון הבא.